מסע קולינרי ברחבי הארץ. מסע בכדור פורח ברחבי אפריקה. לחצנו. אתם עכשיו נשדר את התוכנית שחור לבן? כן. מה זה, תן לנו ויצמן. לא, אז לא, להציע אסור. תלוי למי. הלו? Yes, it's ויצמן. Oh, Patricia. Yes, tonight is the night. קושניר, עוד דקה לשידור. אהלן, קושניר. תשמע חיקוי חדש של יורם גאון. שלום לך, ארץ נהדר. אביתר, למה לעשות דיסטנס של יורם? גדול, חיקוי גדול, מי זה? יורם גאון. עוד 20 שניות, קושניר. אני בא. שבור יד, קושניר. רגל. אומרים רגל. רגל? אומרים רגל? מה זה, אתה מנוזל? בואי נקח את זה חדש. אח שלי מייבא אותה מהאולנד, נגד אלרגיות. קח שתיים, תשכח מה זה אפצי. כמה לקחת? שתיים. שניים זה זכר או שתיים? תודה, ויצמן. שתיים? איפה קושניר? במונולוג. אני חייבת לו 50 שקל. מה זה, גם את מנוזלת? כן. תהי את זה, לא יוכל יותר אפצי בחיים. תראה? הלו. הלו, there is no clita here. Rejection. תסטסין, מיועד להקלה סימפטומטית של אלרגיות והצטננויות. תופעות לוואי, סחחורות, טשטוש, רדמות. אין לקחת יותר מכדור אחד כל 8 שעות ללא מרשם רופא? אל תקחי את זה, זה מרדים. תודה רבה, תודה רבה, ערב טוב, קהל נכבד, שמח לראות אתכם כאן. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בתוכנית הקודמת אמרתי שהתוכנית השנייה היא המכה, היא התוכנית הקשה. בולשיט. התוכנית השלישית היא הקטע הקשה. לא, בכלל, המספר הזה, מספר 3, הוא מספר קשה. אתן לכם כמה דוגמאות, למשל, קומה שנייה בלי מעלית, לא נורא. קומה שלישית בלי מעלית, אתה לא יכול למכור אותה, מי יקנה? קשה, מספר 3 זה, זה, זה... זוג נולד לו תאומים למשל, כן? אז למצוא עגלה לתאומים, לא בעיה. שלישייה, איך לך תמצא עגלה, לא נכנס לבגז, לא נכנס לשום מקום. מספר 3 זה... תגיד, נראה לך זה יעזור? לך איך הקעת, זה הולנדי. ראית פעם הולנדי מנוזל? לא. אז קח את זה. רוצה עוד אחד? לא, לא. הלו, פטריצ'ה. למשל, למשל, יחסי מין. בחור ובחורה, אחלה. תוסיף עוד בחור, מה יצא לנו? אגב, אם תוסיפו עוד בחורה, זה בסדר, לא נורא, אבל אוקיי, לא חשוב, נעזוב את זה. אני עדיין לא דיברתי על התקליט המשולש של צביקה פיק. תגיד, פיני. מה? פיני, איזה מערכון יש עכשיו? מה? מערכון, יש עכשיו מערכון. נו. נו, איזה מערכון יש? מה? המספר 3 זה מספר קשה, נו, אין מה לעשות. לכן התוכנית השלישית היא תוכנית מאוד מאוד קשה. אבל, עבדנו, טרחנו, ויש לנו באמת הערב תוכנית מצוינת. ואולי לא מצוינת, אבל תוכנית ממש טובה מאוד, באמת, אולי מאוד, טובה, בסדר. יש לנו סבירה, אוקיי? האמת, יש חרא של תוכנית, אבל זה מה שיש, אנחנו נורא נורא נשתדל. אני אספור ונתחיל אחרי הספירה. אחת, שתיים, ונעזוב את השלוש, בוא נתחיל. אחרי המונולוג? חכם. לא היה מצחיק? היה חכם. מה חכם? הוא מצחיק או לא מצחיק? קדימה, רובי, עכשיו מערכון השטרינקלה. שש, למה אתה צועק? יש לי כאב ראש. רובי, איזה מערכון יש עכשיו? מה? מערכון, איזה מערכון יש עכשיו? פטרישה, you hear me or you not hear me? איפה קושניר? מי? קושניר, אבי קושניר, המופע של קושניר, זוכר? נו. אז אני צריכה להתלבש עכשיו ואני חייבת לו 50 שקל, אז תן לו את זה בשבילי. זה 100. אה, יש לך לפחות? גם לי יש 100. נו. רוצה את 100 שלי ואני אקח את שלך? של מה? הלו. תשמע, אתה יודע מה? תן לו את 100 שהוא יהיה חייב ל-50. מה? אני נותנת לך 100. לי? כי אני חייבת לקושניר 50 שקל. את חייבת לקושניר 50 שקל. אז אם תיתן לו את 100, הוא יהיה חייב ל-50. קושניר חייב ל-50 שקל. אם תיתן לו את 100. למי?
רובי, עוד 20 שניות למערכון השטרינקלאפ. למה אתה צועק כל הזמן? לא צעקתי. הנה, עכשיו אתה צועק. עוד 15 שניות למערכון השטרינקלאפ. אתה צועק! יופי של מונולוג, קושניר. היה חכם. מה חכם? המונולוג. היה חכם. ומה עם מצחיק? לא היה מצחיק? חכם לא חשוב. היי רובי, פיני, איך היה המונולוג? מה? למה אותי אתה לא שואל? מה שואל? איך היה המונולוג? רובי, איך היה המונולוג? אתם משנים, אני אומר, הדעה שלי חשובה פה למישהו. די, רובי, מה שטויות האלה. לא, כבר קדימה. למה אתה צועק? לא צעקתי. עכשיו אתה מדבר כמו בן אדם. מה? באמת? מה הוא אומר? בכמה זמן חריגה? לא שומע. אני לא מאמין. מה הוא אומר? אני לא מאמין. רגע, מה הוא אמר? נו. אז הוא חייב לי 50, כי הוא קיבל 100. מי? עזוב, אם שאני בסדר, תן לו את המאה, הוא יבין. למי? לקושניר! בסדר. תודה. מה? מה הוא אומר? באמת? באמת? ומה אמר הבמאי? מה? מה הוא אומר? אתה לא שומע מה הוא אומר? שלום. שלום, שלום. אמרו לי שפה אפשר להשיג הכל. צדקו, רק אתמול השגתי למישהו קרניים של ברווז. ברווז אין קרניים. בדיוק. איך אני יכול לעזור לך? מה נשיג לך? תשמע, אני צריך שטרינקלף. בשביל מה אתה צריך שטרינקלף? אני רוצה, כשהייתי ילד, אז היה לנו אחד בבית הוריי, ואני רוצה בשביל הנוסטלגיה. מה? מה קרה לשטרינקלף של ההורים שלך? הוא נשבר. תגיד, מה אתה עושה? אני מתקן לך, אסת. תגיד, איזה גודל שטרינקלף רצית? גדול? קטן? רק אל תצעק, תעשה לי טובה. איזה גודל שטרינקלף רצית? גדול או קטן? גדול, אם כבר שיהיה גדול. בסדר גמור. ועל איזה צבע חשבת ללכת? על הקלאסי. חומקה. בסדר. כמה חשבת להוציא על השטרינקלף? לא יודע, 200 שקל. אין שטרינקלף ב-200 שקל, אני מצטער, אדוני. למה? מה פתאום? תראה, רק השטרינקלף לבד יכול לעלות 1,000 שקל, ואני לא מדבר על הוצאות, יכול להיות שאני צריך לנסוע לאמריקה להביא לך את זה. 1,000 שקל? וואו, זה נורא יקר. למה שלא תהיה לכאן חיזבולטו? לא, לא, אני רוצה שטרינקלף... חיים, תביא לי בבקשה חצי לחם שחור. בבקשה. אני רושם לאחורה. בטח, ביי. נו, מה אתה אומר? תשמע, זה מאוד יקר לי 1,000 שקל. אתה לא יכול לעשות איזה הנחה או משהו? תראה, ככה בשבילך, אני הולך לקטרה. 900 שקל ההוצאות עליי, גמרנו. באמת? כן. טוב, תשמע, תזמין לי. 100%. בסדר? אז מתי לבוא? שבוע, שבועיים לכל היותר. שבועיים. שאני ארים טלפון קודם? כן, תרים טלפון לביטחון. רגע, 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 רגע. מה זה שטרינקלף? היה מרחון? מצחיק. לא חכם? יש לי מישהו כדור נגד כאב ראש? פיני, קום, פיני, קום כבר. פיני, קום, קום כבר, עכשיו מודיעין. פיני, קום כבר, תגיד לי, פיני. הקול שלי מעצבן אותך? מה? Yes, in the opposite of Dizengo. נו, נתת לו? למי? לקושניר. את מה? את 100 שקל. שכחתי. תן לי, תן לי, אני אתן לו. לא, לא, אני אתן לו. אז תן לו? אני אתן לו. תן לו. 100 שקל. הלו, לקושניר, נכון? יאללה, פיני, קום כבר, מערכון מודיעין, אני לא רואה דבר כזה, בן אדם יושן בעבודה. לא, אני לא ישן, קושני, אני לא ישן. תגיד, קוש, קושני מעצבן אותך. תפסיק לבלבל את המוח, טוב, פיני, אתה בסדר? כן, פיקס, איזה מערכון עכשיו? מודיעין. עכשיו מודיעין. אל תצעק! צעקתי, באמת שאני צעק. סלח לי. שלום, סלח לי. סלח לי. שלום. מה? איפה זה מודיעין? פה זה מודיעין. פה זה מודיעין. איך אני יכול לעזור לך? אני מעוניין לקנות קוטג'. מה? קוטג' דו מפלסי עם חצר. הלו? הלו? אין פה קוטג'ים. איך אין פה קוטג'ים? פה זה מודיעין, אין פה קוטג'ים. איך אין קוטג'ים? כי פה זה מודיעין, לא קוטג'ים. אז מודיעין, זה בדיוק מה שאני מחפש. הלו. פה זה מודיעין, איך אני יכול לעזור לך? אם פה זה מודיעין, איך אין קוטג'ים? כי פה זה מודיעין, לא קוטג'ים. נגמרו הקוטג'ים? לא היו קוטג'ים. לא היו קוטג'ים? לא היו קוטג'ים? לא היו קוטג'ים! פה זה מודיעין, איך אני יכול לעזור לך? איך לא קוטג'ים? בא בתונאות, יש פרסומת, אולי חצי עמוד. קוטג'ים במודיעין. אתה מתכוון למודיעין. מודיעין, זהו. אז פה זה לא מודיעין. פה זה לא מודיעין? לא, פה זה לא מודיעין. חשבתי שכן זה פה מודיעין. טוב, סלח לי, מתנצל. שלום, שלום.
שלח לי. שלח לי. שלח לי. אפשר לברר איזה משהו קטן. איפה אני יכול לברר משהו קטן? פה? פה זה מודיעין. פה זה מודיעין. אז פה זה כן מודיעין. כן, פה זה מודיעין. אז זה מה שאני רציתי לדעת. איפה זה מודיעין? פה, פה זה מודיעין. אז איפה הקוטג'ים? אין פה קוטג'ים. אין פה קוטג'ים? פה אין... נרדם. כפי הנראה עייף מרוב שמחר את כל הקוטג'ים. חבל, היה ביזנס טוב. אתה קונה קוטג' 320 אלף דולר כולה, פלוס חצר 500 יארד, אתה מקבל ונטילטור תקרה 3 חירויות. אבל מוזר, המודיעין הזה, איך אומרים, קטן קצת. איפה שמו פה את הקוטג'ים? טוב, סלבי סלבי, איך אומרים, אלפת מט. הלך הקוטג', מלא אני לא אוהב גבינה. אתה עם ארכון מודיעין. עזוב עכשיו, עזוב. אני בחיים שלא רואה דבר כזה. בן אדם נרדם מול קהל, תגיד מה אתה נורמה. פיני, פיני. פה זה לא מודיעין. מה עובר עליך? מה? מה? מה אתה אומר? לא, אני רוצה לדעת, מה אתה אומר? למה אתה מדבר ככה? כי יש לי קול מעצבן. אח שלי מביא אותה מהולנד. להביא לך מים? לא, אני בולעת בלי. בולעת מה? יש. נו, נתת לו? יש, of course. באנגלית, יופי. יש, of course I want to see you. יש, in the middle of Alem. תגיד, ויצמן, בתיק, בכיס החיצוני. What? What you mean? What you mean? שלומי, תגיד, יכול להיות שרובי אלרגי לקול שלי? מה? רובי אלרגי לקול שלי. יופי, קושניר. מה? היי. מוכנה? כן, אבל המכון הזה בכלל לא מצחיק. תודה רבה על העידוד. כן, אז שיניתי אותו קצת. מה? זוכר בתוכנית הראשונה שעשיתי אותה, אחת שכל הזמן אומרת גימילים, ואיזה מצחיק זה היה? אל תעשי את זה. מה פתאום? אני עושה את זה עכשיו אחת שמגמגמת כל הזמן. לא, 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 אל תגמגמי. זה יהיה בסדר. זה ירוס את המערכון, אני אומר לך, שלומית, אל תעשי את זה. זה נורא יצחיק. בואי, אל תתחילי איתי. פיני נרדם לי באמצע המערכון, אני נורא עצבני, אל תתחילי איתי. בסדר. תן לי 50 שקל. בשביל מה? שאתה חייב לי. אני חייב לך 50 שקל, מה זה המים האלה? אתה לא שופך עליי את המים האלה. למה לא אמרו לי את זה? דליה? דליה, אני בבית, חזרתי הביתה, דליה. זה אתה, רפי? אוי, אני כל כך שמחה שחזרת בביתה. דליה, כל כך התגעגעתי אלייך. גם אני התגעגעתי אליך, רפי. שנה וחצי לא ראיתי אותך. של מי הוויאגרה? תני לי את זה, טוב. איך זה הגיע לשם? ברחתי מהכלא, דליה. כל כך התגעגעתי, לא יכולתי בלעדייך. גם אני לא יכולתי יותר בלעדיך. איך ברחתי? בדיוק. ובכן, במהלך החודשים הארוכים שהייתי בכלא, למדתי להגמיש את הגוף שלי. יום אחד נכנסתי לחדר השירותים, השתחלתי לתוך האסלה, הורדתי את המים ונשטפתי עם הביוב של גוש דן עד הנה אלייך. אני כל כך שמח להיות כאן איתך, דליה. שמח לראות אותך. גם אני כל כך שמחה שבאת בביתה. מה קרה, דליה? למה את בוכה? טיטניק, סרט עצוב, לא? תקווה, את רעבה, לא? תסתכל. תסתכל. דליה, את לא? כן. דליה, מחביאה אבטיח מתחת לסמלה היקרה שקניתי לך בכאן בשנה שעברה. איך את יכולה לעשות לי מתיחה כל כך אכזרית? לא, רפי. אני בהיריון. לא. כן. בגדת בי? כן. לא. כן. עם מי? עם ססון מהמקולת. אני סולח לך. ועם קובי מהירקות. אני סולח לך. ועם אחיך סאם. אני סולח. ועם אבא שלך זכריה. מה שלמה אומר? אני סולח לך גם על זה. ועם אייזנהאואר. הנשיא? לא. נושא את המטוסים. ג'י, זה נצחר בחטיבות, יש שם, עשית את זה. אני סולח לך גם על זה. אבל אני לא סולחת לעצמי, רפי. אני לא ראויה לך. לעולם לא אשכח אותך.
ביי. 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 שוב אני לבד. שוב בודד. אנא אפנה. לאן אלך? או אלי, אלי. לאן? לאן, לאן הולכת את הדרך? אז את לא יכול להיכנס ככה. לאן, לאן הולך סוסי הטוב? אל יום שמחה וחג, אל שתי יונים על גג, אל כלי זמרים שטועים אשר שירם עוד צובטת לב האבן. Listen, Petrovich, beautiful. מפגרים, אני עובד עם מפגרים בחיי. אני לא מוכנה שתדבר עליי. שמענו עליי, שמענו. ויצמן! איפה ויצמן? מה הבעיה? תגיד, מה קורה פה? אתה נורמלי? מה קורה פה? מה קרה? מה קרה? הכל מתפורר פה. תגיד, אתה מפיק או לא מפיק? אני מפיק. אז תפיק! מה קורה? אני עם היד על הדופק, אל תדאג. הלו, פטריצ'ר. מה אתה אומר? אני לא שומע מה אתה אומר. מה הוא אומר? אני לא מבין מה הוא... למה אני לא... אני לא יודע איך זה קרה. זה פתאום קרה. אני לא מבין מה זה. תשמעי, תתקשרי לדוקטור רוטולד. בסדר? אני אדבר איתך. תשמע, דבר ראשון, אל תצעק עליי. לא סובל את הקול שלך. ושנית, אני ככה לא נכנס. אתה לא מבין את זה? לא יכול להיכנס כזה עם כזה דבר. אתה לא מבין? אני מבין, אבל זה לא הבעיה. אתה לא מבין. הוא אומר שתמשוך את ההתחלה, הוא אומר. תשמע, אז תשלח מישהו אחר. תשלח מישהו אחר אולי. מאיך? אם כזה דבר אתה רוצה שאני כאן... אבל מה... שלום. אני עובד בדואר. כל חיי רציתי למשוך... לעבוד בדואר, ואני עכשיו עובד בדואר. בדואר. אני עובד בדואר. איזה כיף לעבוד בדואר. שלום, זה מהדואר. טוב, מה זה? עכשיו 3:30 לפנות בוקר. אני לא שומע אותך, עמוד ישר וערם את קולך בחול. מה זה? עכשיו 3:30 לפנות בוקר. איזה דבר מעניין. אני לא שומע, עמוד ישר בחול ו... אני חסר דילים. אני... לא נתתי לך את דבר הדואר. וזכור במקרה, בילדותי בנבדה, שאבא לקח אותי לקרקס הבולגרי במינסק. אבא, שאני לא זוכר כרגע את שמו, אמר לי, ואיזה פלא ילד, הנה חמור. אלא, הנה... יש עליי כללה, אני אומר לך, יש עליי כללה, אני לא... מה זה? מה קורה פה? לא מאמין. מה? מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני לא שומע מה אתה אומר. לא, פשוט לא שומע מה אתה אומר. דבר ברור, אחרת אני לא אשמע. איך בית משפט? איך? איך בית משפט? אתה רוצה להגיד, תראה, נה, תראה, זה יורד, מת פה על הספה. ההוא, איפה אתה? הנה, נה, נהיה שעון שמש מעלך. היא בוכה לי כל הזמן. איך? עם מי? תן לי את החוצה. מה קורה פה? אה? תגיד, עם מי? עם מי? זהו, גמרנו עם האופציה מעצבן הזה. מה זה ויצמן? משהו הולנדי נגד אלרגיות. מה? משהו חזק. זה עובד? מצוין. אני יכול לקחת? כך כך. בוא כנס, כן. בוא כנס עכשיו, במערכון. איפה אני אגיד? קושטר, מה קרה? שיש לי שרב חורן. לא חשוב, בוא כנס. משפט, כולם לקום. לקום. כבוד השופטת בלה אוסטרסקי. שופטת בלה. תיק מספר 222, קו נטוי 4343, המדינה נגד ראול צברי. צוברי, התימנים מבטאים את החולה. מר צברי. לא, זה מר דדון, העורך דין של מר צברי. אז היכן מר צברי?
מר צוברי, הוא לא... מיד... פיני, פיני, מה אתה עושה פה? קום, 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 יש בית משפט עכשיו, קום, פיני, בוא, בוא. אינך נאשם כי בעת בדיקה שגרתית של מס הכנסה השתוללת באופן בלתי מבוקר, זינקת על פקח המס, הרבצת לשלושה שוטרים וברחת ממעצר. האם אתה מודה באשמה או לא? מר צברי, מר דדון, אם תועיל לקום בבקשה נוכל להמשיך במשפט, מר דדון. זה מהדוע, זה דבר ערך רשום עוד חשוב. מר דדון! למה שלא תראה אין חיזבולטור? מה גם חיזבולטור? מה אתה דור? שמים פה את כל העקבות הג'ים, זה היה דווקא עסקה, שומרים לאורה. מה אתה דור? פעולה, עולה, עולה, פעולה, עולה. תגיד, תראה מישהו כרניים של בגבס, דבר כזה פרישן דבר כזה, עם כוס קפה איתך הייתי נותן $1,000! כן, כן, ננסה, ננסה, לאללה. המדינה נגד ראול צברי, הנאשם זכאי. בוא ומודיעין, איך אני יכול לעזור לך? מה קורה? כל העסק מתמוטט! תן לי, אני אסיים. יש לי קצת ניסיון במה. נגמרה עוד תוכנית, תודה לפיני קדרון, לשלומית ארנון, לרופי מוסקוביץ', וכמובן תודה לאבי קושניר. תודה לכם, הקהל הנפלא, ולכם הצופים בבית. תודה. הלו, הטוויצ'ר. Yes, Patricia, it's Weitzman. I'm sorry, but tonight is no good day to meet. No good. רביעי הבא במופע של קושניר. יש פה בלגן בזמן האחרון. אני אתחיל.